הקשר עם הכלב לא שיפוטי, הוא מקבל אותנו כמו שאנחנו. יחד עם זאת, זה הרבה יותר עמוק מזה. הכלב משקף לנו, קרקע אותנו, מייצר איתנו קשר אחר, שהוא לא עם מילים, הוא מושפע מאיתנו ואנחנו משפיעים עליו. אם קשה לי להירגע, גם לכלב יכול להיות שיהיה קשה להירגע, ואז הוא יראה לי את מה שאני חובה, ודרך זה אני אוכל רגע גם להסתכל על זה ולהכיר בזה שאני צריכה להירגע, אבל גם ברגע שאני ארגע, אז גם הוא יירגע. הוא נותן לי מראה. הכלב מאפשר לנו לייצר את הברית הטיפולית בצורה שהיא יותר חופשית, השלכתית, ולא דרך דיבור ומילים. ביחד עם זה, העבודה הטיפולית עם הספורט משלבת תנועה. כשאנחנו מדברים על אנשים שחוו טראומות, המערכת העצבית שלהם יצאה מביסות. הרבה פעמים ילדים קשה להם לדבר את מה שהם מרגישים או את מה שהם חווים. ההתנהגות והתנועה והעבודה המשותפת היא בעצם הדרך שלי לתת מענה רגשי, לקשיים, גם ברמה הפיזית וגם ברמה הרגשית.